ממש טוב עם זה שאני יכולה ללכת ולהתלבש איך שאני רוצה, ואני ממש טוב עם זה שהיום הומואים לא סוקלים אותם ברחובות, ואני ממש שמחה שנשים שנאנסות לא צריכות להתחתן עם האנסים שלהם. מגניב אני מאוד. חושבת שזה נהדר. מה אבל המחירים? מה המחירים? מה שיותר המחיר? אנשים חיים? אני חושב שהעובדה שהתנועה הטרנסית והקווירית מפרקת את מוסדות זה לא המשפחה, קשור למה שאני אמרתי. ברגע שאתה אומר שהזהות המינית והזהות המשפחתית שלך היא פלואידית, אפשר להגדיר אותה כמו שאתה רוצה, אתה נכנס למקום שבו אתה בעצם מטיל ספק בכך שמוסדות ששימרו וקיימו את הציביליזציה הם עוגן ובסיס. וברגע שאתה עושה את זה, אתה משלם מחיר. להיות הומו, זה לא להיות טרנסג'נדר. לא צריך לבלבל פה בין האירועים. זה שהטרנסג'נדרים באו והתלבשו להם על החיים שהם נאבקו כל כך קשה להשיג ולא פגעו באף אחד, להפך, הם אימצו את הרעיון של המשפחה. אני חושב שההוכחה לדבריי היא בתוך מה שאמרת. בבקשה. את אמרת שהטרנסג'נדרים השתלטו להם על מה שהם נלחמו כל כך קשה להשיג. נו, אני מסכים. נו. אבל איך זה קשור? מכיוון שהטרנסג'נדרים לעולם לא היו יכולים להצליח בזה, ללא המאמץ שהתנועה ההומוסקסואלית פרסה וחצבה בשבילם. ברגע שהסכמנו כחברה שמוסד המשפחה יכול להיות מוגדר בצורה כזו או אחרת, עשינו פנייה. אוקיי. נטיות מיניות הפכו להיות דבר שהוא סטנדרטי ובשגרה. Okay. היום גבר יכול עם גבר להקים משפחה. Okay. המחירים ששילמנו על זה, 1, ילד שגדל עם אבא ואבא, חווה מסגרת משפחתית לא סטנדרטית. 2, תנועות כמו הטרנסג'נדרים והקווירים, השתמשו בעובדה שמוסד המשפחה פורק. הם משתלטים על הרבה דברים. הם משתלטים על הבתי ספר ועל הגנים. הם משתלטים על הרבה דברים שזה לא קשור להומואים. הפתח שפתח את הכניסה של הטרנסג'נדריות וקוויריות לתוך הסנטר של החברה היה בעובדה שהתנועה ההומוסקסואלית התקבלה כנורמה חברתית, ולכל צעד שהנאורות נתנה לנו יש גם השלכות. זה בדיוק הנקודה של חשיבה סכיזוקרטית. אין דבר כזה רווח בלי השלכות. אני באמת פשוט חותרת למצוא את האמצע. אז גם בתנ"ך זה האמצע. אז זה לבוא ולראות מה שעובד, מה מקיים חיים. סבבה? ולקבל גם את השינויים שחוויתי היום בחברה. נכון, ניתנו זכויות לאנשים שלא היו בקונצנזוס החברתי. האם יש לזה יתרונות? ברור. האם יש לזה חסרונות? גם. וכן, אנחנו רוצים מקסימום זכויות לכולם, אבל אנחנו לא מוכנים לוותר על העקרונות שעליהם חברה מתפקדת נבנית. המשימה הקדושה של העם היהודי כולו בעולם זה איך לקחת את הדברים שלמדנו מעידן הנאורות, ומעידן נאורות 2 שיגיע בעוד 200 או 200 שנה או 2000 שנה, ולשלב אותם לתוך נתיב החיים, ככה שהאמונה והבסיס והנשגבות והרצון לחיים נשמר, יחד עם הדברים שאנחנו מתפתחים ומגלים אותם כציביליזציה, שדוגמה, איך ניתן לתת זכויות לגבר שנמשך לגבר, ולאפשר לו לחיות בתוך חברה מודרנית, אמונית, אבל למנוע את החומצה החברתית שמפוררת את היסודות שעליהם ציביליזציה נשענת.